כל ימי אני הולך אלייך מסונבה, האבנים פוצעות את כפותיי, אבל אני איני מרגיש דבר. אני חוזר בארץ לא זרועה, מושיט ידי לפתוח שערך, הנני כאן אך כמו יונה צועה. אני נופל תמיד מול שערך, הנני כאן כמו ציפורים חגות, הנני כאן מביט מן הגגות, הנני כאן כמו אבן בגדר, עושה רק כמו באש. אני האיש אשר תמיד ירשו עינינו מדמעות, ופינו כבר נותר לו לב לקול. מה עוד נבקש המורמעות, כמעט ביקשנו לנו את הכל. את הגשם תן רק ביתו ובאביב מזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. את הגשם תן רק ביתו ובאביב פזר לנו פרחים, ותן שיחזור שוב לביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. יבוא פה כפיים בגלל! היידה, היידה, היידה! הזמן את השנים יעניס, וקצת בינה בסעד היכניס, אבל ישנם דברים שהוא עוד לא גילה לי. האם אפרח להיות שושה? האם נאור בניצוץ נושה? האם בסוף הדרך מחכת שובה לירושלים? בוא נשמע אתכם! ו... אם יש... שכשנעבור נמצא תשובה. ואיך נדע אם יש תקווה, שכשנעבור נמצא תשובה. מנגנימוס ושרים אוס, מקלינטים אוס, סיבורנוס, מועצת השירמוס, שירמוס, יהודימוס, אוהבים אוס, תחיימוס, סיסו ושימחו ושמחת חד, מנגנו ושירו בקול חזק. כולם! ואיך נדע יש תקווה, שכשנעבור נמצא תשובה. לחיי העם הזה, העם הזה, העם הזה, שגם הטוב שהוא כזה, שהוא כזה. שכמה טוב שהוא כזה, לחיי העם הזה, שכמה טוב שהוא כזה, לחיי העם הזה, שכמה טוב שהוא כזה, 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 כזה. מה יגיד? אם יהיה רע, אם יהיה רע, והמיסים עוד יעלו, ובמוסקבה השערים ינעלו, והסוכה
גם הוא עוד יעלה במחיר. אנחנו לא, אנחנו לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר. מה לעשות? מה לעשות? זוהי ארצנו היחידה, ואי יתום, ואיזו איזו אגדה. ועוד נזכה לראות צריכה של יום בעיר. אנחנו לא, אנחנו לא נפסיק לשיר, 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 לא נפסיק לשיר. איפה הכפיים שלכם לסולן שלנו דודו סעדה? תקשיבו, אני אף פעם לא עשינו את זה בכנס ירושלים, אבל לפני כמה חודשים כשישי לפידות פגש אותי בחתונה של הבן או הבת של הרב שי פירון, אז ישבנו בחוץ, שתינו קפה, ואומר לי, דודו, מה אתה אומר שנעשה איזה הפוגה, אתנחתא מוזיקלית בכנס ירושלים? אמרתי לו, תקשיב, אני אומר לך כן. דודו אמר, יש לי רק 30-40 אלף שקל. אמרתי, עלינו בהתנדבות 30-40 אלף שקל, סגור. סגור, אנחנו לא לוחצים. אבל אני שומע שאתם מרוצים, אז אהלן. תודה רבה, דודו. אגב, אתה נראה נפלא, מה זה הגזרה הזאת, דודו? איזה חייר, תנו כפיים לדודו המלך, דוד מלך ישראל. ואנחנו ירושלים, ומתעסקים עם ירושלים, וזה כנס ירושלים, וכל כך הרבה שירים נכתבו על ירושלים. אז חברים, שירו איתנו, סאונד, תן לנו בבקשה עוד קצת מוניטור של המוזיקה, תודה רבה, שירו איתנו חברים. ברחובינו עצר גם נגר אחד מוזר, הוא יושב בצריפו ולא עושה דבר. איש אינו בא לקנות ואין איש מבקש, הוא שנתיים שהוא כבר אינו מנגר. שירו איתנו. והוא חלום אחד נושא עוד בלבבו, לבנות כיסא לאליהו שיבוא, על כפיו אותו יביא לאליהו הנביא. והוא יושב ומחכה לו, כבר שנים חולם הוא שיזכה לו, על סודו שומר ומחכה לו. נו מתי כבר יגיע היום? הוא שהיה עשה מונטיפיורי בן 80, אז באו לביתו המלאכים הלבנים, עמדו על מיטתו וכך אמרו אליו. מה אמרו? רוצה אותך אליו? וכך אמר השר מונטיפיורי בדיוק, סלחו לי רבותיי, אך באמת אני אסור, כי יש הרבה צרות לאחינו בעולם, הנה פוגרום ברוסיה, איך לא אבוא אליו? כי מי אם לא אני יעזור פה לכולם? איפה אתם ירושלים? בוא נשמע. והוא עלה למרכבה ודיו לסוסים אמר, ופה מתן בסנטר ושם הנדבה, ופוץ ניתה בלחי וליטוב של אהבה, וכל היהודים שמחה וגאווה, וכל הכבוד לשר, וכל הכבוד לשר. חברים יקרים, קבלו בבקשה את נתנאל ישראל מנתניה.
שנים רבות שמעו בארץ ישראל קולות ניגון שירה ומזמורים קולות הלל שירה ומזמורים בשביל קומה יוחד ובין אימא טובה כשיר ציפור זמיר בנעלי בצליל קומה יוחד ובין אימא טובה כשיר ציפור זמיר בנעלים בוא נשמע אתכם כולם שרים! זה כינור דוד כתוב לי בו ביי לתרב מלווהו את שירה זה כינור דוד ביד דוד המלך הפואט המיתרה כתוב לי בו ביי לתרב מלווהו את שירה זה כינור דוד ביד דוד המלך הפואט המיתרה ליבו ביי לתרם מלווהו את שירה זה כינור דוד ביד דוד המלך הפורט המיתרה מלווהו